איך זה באמת שבמשפחה אחת יש שני אנשים שעוסקים בתחום שהוא כל כך צר? עשרים שנה מדלגים על אבא שלי, 20 שנה. שמחה לבשר לך שהוחלט השנה להעניק לך את פרס ישראל. מזל טוב. שאתה כן מקבל את הפרס השנה. אני רוצה להבין, התקשרתם לאבא שלי בטעות? אני בחיים שלי שמעתי סיפור כל כך אידיוטי. אם אני מספר לו על הטעות הזאת, אני קובר את הקשר שלי איתו לתמיד. אולי תרצה להגיד כמה דברים לכבוד הזכייה של אביך? אני מושג מזה איש הזה. הוא אבא שלי. זה אומר שיש דברים יותר חשובים מהאמת. כמו מה? משפחה?